פגישה ראשונה היא תמיד כזאת קצת, אותי לפחות, היא מביכה. כי זה כאילו לפגש עם מישהו זר, עומדת שם כמו איזה דבילה. איזה בוקית את עומדת לך. אז אני צריכה למצוא עוד איזה דביל שעומד כמוני, ואז אגיד, אפרת? אני אומרת לו, לא. מה היה? אה, בהצלחה. טוב, אז מה? שמעתי שאת בעלת תשובה, שמעתי שאת חוזרת בתשובה, שמעתי שאת מקיבוץ. רוצה לספר על עצמך? אתה רוצה אתה לספר על עצמך? יש כאלה יותר מצחיקים, יש כאלה פחות מצחיקים. יש כאלה משעממים, יש כאלה הזויים. יש כאלה באמת מעניינים וכיף איתם. יש הכל מכל כל, אחות. ממש. יש חוויה. זה חוויה, אחותי. זה חוויה. אני לא מאחלת את זה לכ... אם זאת הגלות, אז יאללה, שזאת תהיה הגלות ושהיא תיגמר בהקדם.